שלום לכולם, קוראים לי שרקי. עולה יחסית חדש, לא בדיוק, שנתיים כבר בארץ. אני מעלה סרטונים ליוטיוב על כל מיני נושאים, חלקם על רכיבה, על אופנוע, קטנוע. רציתי לדבר פה על משהו די חשוב ברכיבה, שאני שמתי לב שלא מלמדים פה את אף אחד בארץ על רכיבת אופנועים. באנגלית קוראים לזה counter steering. אם אני אתרגם את זה לעברית, זה לכוון כיוון הפוך, משהו כזה. תכף אני אסביר לכם בדיוק על מה מדובר פה. אם אתם יודעים ומכירים את זה, אז בסדר, אם לא, אז כדאי לכם להקשיב, כי זה מאוד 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 חשוב בנהיגה על אופנוע, רכיבה על אופנוע. בעצם ה-counter steering, מה שזה אומר זה, וזה עובד בכל כל רכב שהוא דו-גלגלי. ברגע שאתה מגיע מעל 20 קילומטר שעה בערך, פחות או יותר, על רכב, אם אתה רוצה לפנות ימינה, אתה בעצם מכוון את הכידון שלך שמאלה. ואם אתה רוצה לפנות שמאלה, אתה בעצם מכוון את הכידון שלך ימינה. עכשיו, אני יודע שזה נשמע אולי די מוזר לאנשים שרוכבים ולא חושבים שהם עושים את זה, אבל האמת היא שכולם עושים את זה, הם רק לא שמים לב לזה. אבל למה זה חשוב לדעת את זה? כי אם אתה יכול לרכב בלי לדעת את זה ואתה עדיין עושה את זה, מה שחשוב זה שאם אתה, בוא נגיד, נוסע בקו ישר ויש לך משהו על הכביש, כמו אני לא יודע מה, נעל, אני יודע מה, קופסה, ובוא נגיד אני נוסע ישר ויש לי איזו קופסה בצד ימין של הכביש, או מישהו פתאום חותך לי לתוך הנתיב או משהו כזה, ואני רוצה מהר לזוז מהכיוון של הדבר שחוסם אותי. אז ואם אני לפי מה שאני רגיל אליו, זה אם יש לי משהו בצד ימין, אני חושב שאני צריך לעשות שמאלה בעצם עם הכידון, ואם אני אעשה את זה, אני בעצם אכנס ישר בתוך הדבר שאני מנסה בעצם למנוע ממנו. בואו אני אנסה להדגים לכם את זה פה. אני נוסע פה ישר, אז 55 קילומטר לשעה. אני אעשה את זה לפי דחיפה, אז אני אדחוף עם צד יד ימין על הכידון ואני נוסע ימינה, זאת אומרת אני מכוון שמאלה. אם אני דוחף, אני הולך ימינה. שוב, אם אני רוצה שמאלה, אני דוחף עם צד שמאל של הכידון ואני הולך שמאלה. אז אתם רואים איך שזה עובד, וככה זה נותן לך להשכיב את האופנוע בעצם בצורה מאוד מהירה ולהסתובב ולשנות כיוון מהר. זה תמיד עובד, אין מה להימנע מזה, והסיבה שאנשים לא יודעים מזה כי לא מלמדים את זה פשוט פה בארץ. אני שמתי לב שאני בעצם למדתי לרכוב בארץ, ושעשיתי שיעורי נהיגה על אופנוע, בעצם לא מלמדים פה הרבה. בעצם מה שמלמדים זה איך לעבור טסט ולא איך לנהוג על אופנוע, לצערי. היה לי המורה הראשון שהיה לי, אני בעצם עזבתי אותו כי הוא ממש לא לימד כלום ולא הרגשתי בטוח איתו, ועזבתי אותו והלכתי למורה אחר. אז לכולם שנוהגים על אופנועים ולא ידעו מזה, עכשיו אתם יודעים ותשתמשו מזה. גם כן שאתם עושים איזשהו סיבוב חד, תמיד לכיוון השני, זה משכיב לכם את האופנוע ותוכלו לקחת סיבוב יותר טוב ככה. כל האופנועי מרוץ שאתם רואים מרוצים ולא משנה מי, זאת הדרך היחידה לסובב אופנוע. אם אתם חושבים אחרת, אתם טועים בגדול, ופשוט תנסו את זה ותראו את התוצאה בשביל עצמכם. אז תודה רבה שצפיתם בסרטון הקצר שלי. מכוון שזה עזר לכם, ואתם מוזמנים לצפות בסרטונים האחרים שלי, אמנם הם באנגלית,
אבל עדיין אני חושב שתהנו מהם. אז תודה, ואתם יכולים לעשות סאבסקרייב לתחנה שלי. אני מעלה סרטים, אני מתכוון לעלות הרבה סרטים, אז תעשו סאבסקרייב, ואם אתם נהניתם מהסרטון, בבקשה תעשו לי לייק. תודה רבה, ולהתראות.